גרה באילת, איך המים מגיעים אליכם? כשאת פותחת זה מגיע ישר או לוקח קצת זמן? השאלות הכי מוזרות, פעם אחת הייתי בטיול שנתי, שאלו אותי כאילו אם יש לי אינטרנט. כשאני הייתי ילדה שאלו אותי אם יש בית ספר. מה, יש לכם מכוניות ואתם גרים בבתי מלון ואיך אתם נוסעים לעיר וכולם כל היום בים? יש רמזורים, גרה באילת ועוד שומעים אותי דוסית. את באילת ויש כמוך באילת. מה איבדת? לא רואים עלייך. לא רואים עלייך שאת לא גרה באילת. רואים עלייך. את לא נראית אילתית. דווקא חשבתי שאת... אין מצב שאת גרה באילת, את לא מספיק שחורה. אני שאלה אותנו אם באילת אנחנו רוכבים על גמלים. אני בטוחה ששאלו אותי את זה כאן. יו, אתם גרים באוהלים, אתם הולכים בגמלים. טוב, רוכבים על גמל זה אפילו מביך אותי להגיד, אבל שמעתי את זה כבר פעם, רוכבים על גמל, כאילו זאת ההתניידות. פשוט היום זה כבר נראה לי כל כך פסה שזה... פעם אני שמעתי ששאלו לי חברות שלי אם הן הולכות לבית ספר עם גמל. זה קצת מפגר. שאלה יפה. תכל'ס. שלי רק גמל בחניה. בגן רכבתי על גמל, היום התקדמתי למכונית. מה שהם חושבים עלינו, שזה לא ירוקרטי מספיק, שאין לנו ספיישלטי, זה טוב, או מה לעשות. מה עושים? סבבה, הולכים לים, נו, מה עוד עושים? מה אחי, מה אתה עושה שם? זה רחוק מהכל. מה יש לך לעשות בים? משעמם. מה, עובדים באילת? מה, במה את עובדת באילת? בחייאת, במה את עובדת באילת? זאת תמיד השאלה. מה את עובדת? בבית מלון? מה, יש בתים באילת? יש בתים, ואיך את מגיעה הביתה, ואתם יוצאים, ואתם ישנים ליד הפאבים והדיסקוטקים. איפה חיים באילת? אני מכיר רק את האזור של המלונות. תמיד שאלו אותנו אם אנחנו חיים במלון. אתם גרים בבתי מלון? לא, אנחנו לא. תן לי שאלה. עד לתל אביב? לא. זו שאלה גדולה. מה, את הגעת עכשיו במטוס? במטוס? וואו. ואת חוזרת מחר בבוקר? לא חם לך? איך את סובלת את החום הזה? תגידי, כשאת יורדת מהמטוס, האפן החם, איך השיער שלך באילת? דווקא השיער סבבה. כן, האמת שהשיער באילת סבבה. חוץ מהיום. יש לו גם ווייז, אם אני רוצה להגיע למצפה, שידע את הדרך כי שם מוכר תכל'ס. במצפה. אין גמלים. לא. אין גמלים. אוי, של יוסוף. לא, אין לו שם גמלים. רק במצפה יש לו. יש לו? ברור, הוא מביא את כל הגמלים לאירועים של החירות של הצרפתים.